היום נדבר על מנהיגות, ואני מבטיח לכם שהשיחה הזאת תיתן לכם פרספקטיבה נוספת לחשוב על מנהיגות ופוליטיקה. זה לא ייקח הרבה, אבל יש סיכוי שתלכו עם המסר הזה רחוק. אם לא הם שם בממשלה, אז לפחות אתם. כי למראה גילת בנט עולה על המטוס, בעוד שבנט הותיר אותנו בריתוק בארץ, לא יכולתי שלא לחשוב על הביטוי בנט ברח. נכון, זאת גילת שברחה עם הילדים לחופשה, God knows לאן, אבל היא הוכיחה בכך שבנט ברח. לא יודע, שני דברים נתקעו לי בראש למשמע האירוע. האחד, אהוד ברח, על אהוד ברק ואסון צאלים. המוזיקה הטונלית, כלומר. השני, זיכרונות מכיתה א', איך הייתי אומר לילדים להסתדר בשורה ולהתחיל להתקדם, ואז הייתי הולך לאחור ובורח להם. ככה זה היה, בנט סידר את עם ישראל בשורה עם הגב לשדה התעופה בן גוריון, ואז כשכולם התחילו ללכת הביתה לבטל טיסות, חבורתו הפרטית של בנט חתכה לאחור ורצה אל אבי הציון, לבן גוריון, שכנראה היה פוסל אותם על התנהלות בלתי הולמת. בכל מקרה בנט ברח, והעון הציבורי שלו, הלגיטימציה הציבורית, הקרדיט הציבורי, גם הוא יברח, יתרוקן, לא רחוק היום, כי מנהיגות לא הייתה שם. הידעתם? בכל שבוע אחד מן המגיבים לשיחה יקבל את ספרי אהבה זה לא פרקטיש. תשאירו למטה הערה בונה, שם ואימייל. אם תוגרלו, צור איתכם קשר. והשבוע, הספר בדרך לירדן מימון, שהעיר על השיחה על ילדים ומה זה הגיוני. ירדן, הספר בדרך. רוצים גם? תכתבו משהו מתחת לשיחה, ואולי הספר בדרך אליכם. בריחתם של הבנטים לחול הארץ, בעוד אבי המשפחה עושה לנו עם האצבע, תישארו! ובכן, בריחתם לחול הארץ נעשתה בדיוק כשקידדתי רעיון עומק עם, לא רעיון, רעיון עומק עם ישראלי באוניברסיטה בחירה בארצות הברית, שגם עובד משרה חלקית בסטארט-אפ שבראשו עומד ישראלי. הוא דיבר הרבה על מנהיגות, ועד כמה מנהיגותם של סטארט-אפיסטים ישראלים באמריקה היא בולטת. אני רוצה להקריא לכם מעט מן הדברים. בישראל, גם בשירות הצבאי שלי, גם באוניברסיטה, יצא לי בכל מיני מקומות, כאילו, תשמע, עשיתי איזה משהו והיה משהו לא בסדר, מיד אנשים רצים לקפוץ על הרימון, או רצים להגן עליך בגופם, הם אומרים, זה בן אדם שלי, הוא עובד אצלי, אני המנהל שלו, הטעות היא טעות מנהלתית, אני לוקח את האחריות עבור הבן אדם הזה, זה אני שלא הדרכתי אותו. בישראל אנשים מתנדבים להוציא אותך בסדר ולהוציא איזשהו, גם בעצמי יש לי צוותים ואנשים ואני מנהל ויש איזושהי בעיה או תקלה, אז אני אומר, זאת אחריות שלי, אני לקחתי אחריות על הצוות, על התפוקה של הצוות ועל כל האלמנטים, ואם יש בעיה אז באים אליי, וגם אני צריך לשלם, לא אחרים. זאת התנהגות מאוד ישראלית, שלא תראה במקומות אחרים. אני יודע, בנט לא נולד בישראל. עשה אקזיט, אבל כנראה שהוא לא יפנים מספיק את הקודים של הישראליות, של הצבא, של ההייטק, לא יודע. כשאמר את מה שאמר פוסט פקטום לאחר מעשה, לאחר ההתחפפות הלא אלגנטית של גילת, זה היה די לא מתאים. לא מתאים לתרבות, בטח לא מתאים לתפקיד, ובוודאי לא מתאים לסורת הצהלית שבה שרת. תקשיבו עוד למדען ההייטקיסט שלי, שמדבר על מנהיגות כתרבות, על האחריי הישראלי, וחכו לאחריי, יהיה לזה המשך. הצבא זה מקום מיוחד, אני חושב שהנרטיב הישראלי של גבורה, ישראלים מסתכלים עליהם ומעריצים אותם בתור אנשים שהם מלח הארץ כזה. אנשים משמעותיים בתרבות הישראלית, הם אנשים שמראים את התכונות האלה של המנהיגות, אנשים שהם מפקדים יותר, שכאילו מאוד אוהבים להעמיד ולגודד סביבם, ומאחוריהם הרבה אנשים, ולהנהיג אותם, ולהוביל אותם, ובהרבה מן הסיפורים האלה, זה אומר לקחת אחריות עבורם. אני אהיה הראשון בטנק לפני שהפלוגה יורדת מהקו. אני הטנק האחרון שעומד על הגבעה, ורק אז אני יורד. או אחריי לקרב, כולכם מאחוריי, ואני הראשון לקרב. אני מגן עליכם בגופי, כי אני המפקד שלכם. לקחתי אחריות עליכם, אחריות מול האמא שלכם שאתם צריכים לחזור אליה. ואני חושב שחלק מהנרטיב הזה בסיפור הוא בנייה של העולם הזה במוח הישראלי שמגיע לכל מקום.
אז כאמור, זה כנראה לא הגיע לרעננה, למשפחת בנט לפחות, לא נכליל רעננה. בכל מקרה, המקרה של בנט ברח אכן נוגד את התרבות הישראלית, ואת תרבות המנהיגות בצבא או בסטארט-אפיזם הישראלי, שזה אותו דבר. ואם אתם לא מאמינים, אז תפתחו את ספרו של אריק שמיט, מנכ"ל גוגל בעבר, שכתב ספר איך גוגל עובדת, והיא עובדת ומסביר כמו בצבא הישראלי. שם הקטע העוסק במנהיגות נקרא אחריי, ואם אריק שמיט וגוגל אימצו את אחריי של חיל השריון בישראל, טוב היה שגם ראש הממשלה יעשה זאת, גם בבית, ברעננה או בבלפור. אני מתרגם לכם את אריק שמיט מן המקור האנגלי, זה הספר שיש לי. כיזם אתה מתחייב לימי עבודה ארוכים, ללילות חסרי שינה, ואפילו קורה שתחמיץ אי אלו מסיבות, ואתה תעסיק אנשים בחברה שלך, ותרצה שגם הם יהיו מוכנים להקריב קורבנות דומים. כדי שזה יקרה, אתה צריך להיות משוגע כדי שזה יצליח. זה דורש מחויבות, יושרה, עיקשות ומיקוד. כשמפקדי טנק ישראלים יוצאים לקרב, הם לא צועקים, צ'ארג' הסתערו, לא, הם מגייסים את חיילים בצעקה, אחריי. כל מי שרוצה להנהיג אנשים חכמים ויצירתיים צריך לאמץ את הגישה הזאת. מנהיגות דורשת תשוקה, ואם אין לך את זה, תתפטר. לא אמרתי לך להתפטר, מר בנט. אמרתי לך שזייפת, ואתה יודע שזייפת, שנתת פייק צידוק לנסיעה הבלתי מוצדקת של משפחתך. גם אתה יודע שבנט ברח או ברחה לך. המנהיגות גם ברחה לך איתה. בכל מקרה, בין שברחת אתה ובין שהיא ברחה, אתה יודע שמנהיגות לא הפגנת פה. ואתה יודע היטב שאחרי העדר המנהיגות של נתניהו וריבלין ושר החינוך וחבריך לממשלה, ובכן אחרי שכולכם נחשפתם בעליבות של הדוגמה האישית שלכם, באחריי שלכם, הנה נפלת גם אתה, נחשפת גם אתה, צעקת אחריי, הסתובבת וברחת לנו. אז אם אתה רוצה ציבור אחריך, ציבור שיאמין לממשלתך כשהיא מכריזה אחריי, ושלא נטעה, צעקתם אחריי, אמרת ביום שישי ההוא של האומיקרון את מלחמה ואת שלום, ושכעת מלחמה ובמלחמה בישראלית, צועקים אחריי כדי לגייס את הציבור. אמרת, בכל מקרה, כיוון שצעקת אחריי, היה לך לפעול על המילים, to walk the talk, להוכיח שתוכחה כברך, בשבוע שעבר הוכחת שלא, שבין הפה שלך לבין המעשים של משפחתך יש פער, אולי לא שיקרתם, אבל זו לא סדרת התכונות שלימדו המתכנתים הישראלים של גוגל, השריונרים, את אריק שמיט. לא הפגנת מחויבות למה שביקשת מאיתנו, לא התגמת יושרה ולא באמת התעקשת, שמשפחתך תתכנס יחד איתנו לשבועיים של חירום. כן, ההיקשות שנדרשה גם ממך התפוררה בנסיעה אחת קטנה. לא הפגנתם את מה שאתם ציפיתם מאיתנו. לא הפגנת את מה שכל קצין לומד בצבא. לא צ'ארג' הסתער, אלא אחריי. ואתה לא היחיד בממשלה, בנט, ברח. לא רק אתה ברחת. לפיכך, מודל המנהיגות שלכם דורש רענון, חזרה לשורשים, חזרה לתרבות. תחזרו, בבקשה, לישראליות. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.